סרנדיפיטי זה לא סרט הוליוודי. השאלה היא, מדוע סרט שהפך את המילה סרנדיפיטי למוכרת, קיבל ביקורות לא מחמיאות? למה? אני אתן לכם כבר את התשובה. כי אפילו אנשים שלא מומחים בתחומים מסוימים, מספיק רגישים להבין כשיש פספוס. והמדענים שהלכו לראות את הסרט, כמוני, הבינו שהוא פספס גם את המשמעות וגם את הסיפור המדעי. שלום, כאן דוקטור תמרה טילמן, ואפגוש אתכם בכנס סימביוזה, מדע ותודעה בנובמבר. בואו נספר קצת על הסרט. הסרט בשנת 2001 בניו יורק, ג'ון קוזק וקייט נפגשים בחנות כפפות, שניהם רוצים את אותה כפפה, והם מרגישים שיש פה איזשהו הבזק. אז הם מחליטים להפקיד את הגורל בידי המקריות. היא רושמת את מספר הטלפון שלה על ספר, שהיא הולכת למכור אותו ביד שנייה, והוא על שטר כסף שאיתו הוא הולך לשלם. הם הולכים לשבת, דרך אגב, בבית קפה שנקרא סרנדיפיטי אס, ומכאן השם של הסרט. ואם ירצה הגורל, שניהם ייפגשו, וגם הספר וגם השטר ייפגשו. הקהל צופה באותו רגע ברצף של עיכובים, החמצות ופגישות כמעט מקריות. אני אשים כאן סוגריים ואני אגיד, בדיוק כמו שקורה במדע, עד לרגע שבו הם סוף סוף נפגשים שוב. אבל מאחורי כל הסיפור הרומנטי הזה, ההוליוודי, מסתתרת תפיסה שגויה. והתפיסה היא, עליה אני הולכת לדבר, שסרנדיפיטי זה מקריות, ושמזל הוא כוח חיצוני. במדע של תודעה, המפגש הזה לא היה נס. הוא היה ביטוי לסוג של מוכנות. לא רק ביטוי של סוג של מוכנות, אלא יש מאחורי כל סרנדיפיטי שהחל במקריות, יש מתכון. על המתכון הזה אני אדבר. יש מתכון שאם אין לך את כל המרכיבים ואתה לא יודע איך לחבר אותם, לא תצא העוגה הנכונה. יצא משהו אחר, יצא לחם, אבל לא עוגה. שניהם יצרו גשמים, שניהם היו בהתכווננות, לכן הייתה ההזדמנות. במילים אחרות, זה לא הגורל שחיבר ביניהם, זה מודעות שחיברה ביניהם. כאמור, סרנדיפיטי איננה רומנטיקה, אלא תהליך מדעי של תיאום. בהוליווד נמכרו לנו אשליה של מקריות קסומה. המדע מלמד איך לשחזר את זה בדיוק. ולכן בהרצאה שלי אנחנו נגלה איך אפשר למדוד את מה שחשבנו שהוא לא מדיד. איך אפשר לקחת רגע מקרי ולהפוך אותו למשהו מדויק, ובשרשרת אירועים שאתה אחראי עליה. לא המזל, לא הגורל, לא השמיים, לא אף אחד אחר. על זה בדיוק נדבר בכינוס. סרנדיפיטי זה לא סרט הוליוודי, והפנינה בסוף, יש לכם 45 דקות איתי, אחד על אחת. אני אענה על כל שאלה שלכם בתחום. בואו,